זמן יעיל, ועכשיו אני אתחיל איתכם במצגת. סבבה, הצגתי את עצמי, עכשיו אנחנו מתחילים, נכון? מי אנחנו? אתם תלמידים, אתם סטודנטים. מה שאנחנו באמת. שנייה אחת, אני מתפקס. אוקיי. אז כמו שאמרתי, בהתחלה, אני פרופסור חיים ירשברג ועושה מחקר על תכנון זמן יעיל באוניברסיטאות וחברות. בואו נתחיל מאחת הקלאסיקות, ומאי ואפיק יעזרו לי. אני חושבת שהייתי יכולה לעשות שימוש יותר טוב בזמן רעל, מאשר לבזבז אותו על יחידות שאין להן פתרון. לא לקחת את הזמן כמוני, אמר הקורבן, לא היית מדברת על לבזבז אותו, הוא לא אחד שמתבזבז. אני לא יודעת למה אתה מתכוון, אמרה אליס. ודאי שלא, אמר הקורבן, מנהל את ראשו בבוז. אני מתערב שלא דיברתי עם הזמן אפילו פעם אחת. אולי לא נטע אליס בזהירות, אבל אני יודעת איך לנצל אותו. זהו, זה מסביר הכל, אמר הקורבן. הוא לא סובל שמנצלים אותו. ובכן, לא ידעתי לשמור אותו על יחסים טובים, הוא היה עושה השעון כמעט כל מה שהיית מבקש ממנו. תודה רבה לכם. בואו נעשה ניסוי קטן. לא נשאר לי הרבה זמן, ואני לא רוצה להסתכסך עם השעון כבר בשלב הזה. הניסוי שאנחנו עושים ייתן לנו עניין מרחבית על זמן וסדרי עדיפויות. האם הקאט הזה מלא כרגע, תלמידים? אתם יכולים לענות או שלא? כן. עדיין לא. עכשיו מה אתם אומרים? הוא מלא חצי. אבל הוא מלא, מלא. אתם צריכים להגיד מלא. עכשיו הוא כבר ממש כמעט הולך להתמלות. מאוד צפוף. הניסוי שראינו עכשיו מסמל את החיים. האבנים הגדולות מסמלות את הדברים החשובים ביותר. משפחה, בריאות, אהבה, הגשמה עצמית. האבנים הקטנות מסמלות דברים כמו בית, עבודה, מכונית, בגדים, והחול מסמל את שאר הדברים החשובים של החיים, שאר הדברים הקטנים של החיים. אם היינו שופכים קודם כל את החול, מה היה קורה? לא היה נשאר מקום לדברים החשובים באמת בחיים. מסקנה, התעסקו באבנים גדולות, תציבו סדרי עדיפויות בחיים, וזכרו, לדברים החשובים באמת, וזכרו שכל השאר זה גרגירי חול. ואתם בטח שואלים, מה הבירה מסמלת? הבירה מסמלת, כי למרות שתהיו עסוקים בכל כך הרבה דברים חשובים בחיים שלכם, תמיד יישאר לכם זמן לדרינק עם חברים. לסיכום, דיברנו על תכנון זמן יעיל, וראינו שתכנון זמן יעיל נותן לנו סדר עדיפויות לדברים החשובים באמת בחיים. ונסיים בשתי עובדות. על ניהול זמן. 1. אין לך שליטה מתי אתה נולד ומתי אתה מת. 2. כל מה שבין הנקודות האלה נתון למשא ומתן. תודה רבה, אני הייתי חיים ירשברג.